שלום לכם מנמל התעופה בן גוריון, בעוד כמה דקות מכבי חיפה תמריא לאתונה, ליוון, לקראת המשחק מול אולימפיאקוס פיראוס ביום רביעי הקרוב. מחר תערוך הקבוצה את האימון המסכם באצטדיון של אולימפיאקוס, וביום רביעי כמובן המשחק. לפני מספר דקות שוחחתי עם דולב חזיזה, בואו נשמע מה היה לו לומר. הולך להיות משחק קשה, אנחנו יודעים, אבל אנחנו באים מוכנים. אתה יודע, הטיסה יחסית קצרה, אז ככה שאין לנו אפילו הרבה זמן להיות באוויר, ונבוא למשחק סופר קשה, ובעזרת השם נעלות שלב. ואמור ללוות אותנו לא צבא הרגיל של הירוקים, אבל בכל זאת 1,600-1,700 אוהדים, איך התחושה עם זה? אני, לפי מה שהבנתי, אם היה יותר כרטיסים, אז היו מגיעים הרבה יותר אנשים. ככה שמה שהקצו לנו, אז זה הכל מלא כמובן, ואני בטוח שהם יעשו הרבה רעש, לפחות כמו 30,000, ואנחנו מחכים להם ויודעים שהם יהיו איתנו בטוב וברע, ואנחנו מקווים שבעזרת השם זה יהיה רק טוב. אז אלה הדברים של חזיזה, אנחנו כמובן נהיה בדיווחים ישירים מאתונה בכל הרשתות החברתיות ובאתר הרשמי של מכבי חיפה. עד אז שיהיה לנו טיסה נעימה, ביי ביי.